שלום, אנחנו נמצאים פה במקום מאוד יפה, שתוכלו ממנו ללמוד ממש אמונה אדירה, אהבת השם. מקום יפה, נכון? למה זה כל כך חשוב? כי את המקום היפה, המקסים הזה, הוא היה של ערבים, ובאופן פלאי, בלתי מוסבר, בראש חודש אייר, בשנת תש"ח, כל הערבים שגרו פה בשכונה הזאת, שגרו בבית הזה, שהשתמשו במסגד שנמצא פה במרחק 100 מטר, שהיה להם חנויות פה במרחק 50 מטר, את הכל הם עוזבים ובורחים, משאירים את הכל כמו שהוא, את המקום המקסים הזה, משאירים אותו, ופחד אימים נופל עליהם. המה מאומה גדולה. זה לא יאומן, זה מה שקרה. זה לא דמיון. אתם רואים את זה, זה מוחשי. אפשר לגוע בזה. זה מציאותי. זה לא סיפורים. זה התממשות של מה שכתוב בתורה. שהקדוש ברוך הוא אומר, מעט מעט אגרשם מפניך. זה ההבטחה, הבטחה אלוקית. וההבטחות האלה מתקיימות כאן בימינו, והן כמובן ההקדמה לכל הנבואות הגדולות. אני מספר את זה כדי שנבין כמה השם אוהב אותנו, ויש פה איזושהי נבואה שכדאי לקרוא אותה. אני רוצה לקרוא לכם אותה מהפטרת פרשת כי תצא, מספר ישעיהו. אומר הקדוש ברוך הוא, היינו עצובים, כי כאישה עצובה, עזובה ועצובת רוח קראך השם, ויש את נורים כי תמאס אמר אלוהיך, כאילו אישה גרושה שזרקו אותה, עצובה, עזובה. אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע הקטון עזבתיך, אבל ברחמים גדולים אקבצך. כל מה שהיה בגלות זה כמו רגע קטון, לעומת הרחמים העצומים שיהיו בגאולה. בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, רגע. אבל לעומת מה שייך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך אדוני. מוסיף הקדוש ברוך הוא ואומר, אני נשבע לכם, כמו שנשבעתי שלא יהיה מבול, כי מנוח זאת לי אשר נשבעתי מעבור מנוח עוד על הארץ, ככה אני נשבע יותר לא לכעוס עליכם יותר. כי נשבעתי מקצוף עלייך ומגאור בך. אני לא אקצוף עליכם יותר. אני לא אגער עליכם יותר. אני אוהב אתכם אהבת עולם. כי אפילו אם הערים ימושו והגבועות תמותנה, יש משהו יותר חזק. וחסדי מאיתך לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך אדוני. איזה מילים מלאות ביטחון, מלאות אהבה, מלאות שמחה, שאנחנו רואים אותן מתממשות מול עינינו. שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה שלמה במהרה, אמן ואמן.